אחד מהניסיונות הגדולים שלנו בעולם הזה, זה ההתמודדות שלנו בתוך הבית, בפרט עם גידול וחינוך הילדים. זה אחד התפקידים הקשים, זה כתוב בהגדה של פסח, ועמלנו אלו הבנים, ודורשים את זה, והעמל של חינוך הבנים והבנות, זה אחד מיני עמל הקשים ביותר של האדם בעולם הזה. אחד הדברים שאנחנו צריכים לזכור בהתמודדות הזה, יש בזה שני יסודות. דבר אחד, זה נקרא חנוך לנער על פי דרכו. לא כל ילד זה אותו חינוך, אותו שיטת התנהגות, אותו התייחסות. מדוע? מכיוון שכל ילד זה עולם בפני עצמו, זה נפש בפני עצמה. יש ילדים מאוד רגישים שצריך מאוד להיזהר בכבודם, להעיר ולהעניק להם יותר אהבה מאשר לשאר הילדים. יש ילדים שצריכים קצת יחס יותר קשה, מכיוון שהם קשים באופיים, ואז הבחינה של הקושי, החינוך הקשה כלפיהם, דווקא זה לטובתם. לכן, אמר שלמה המלך, חנוך לנער על פי דרכו. לכל אחד ואחד יש את הדרך שלו, איך שצריך להתנהג אליו. זה דבר אחד. דבר שני, הנקודה השנייה זה צריך לזכור כמה אנחנו צריכים להיזהר ולהתמודד ולהימנע שלא, החינוך לא יהיה בעצם ביטויים והתפרצויות של כעסים. וזה ניסיון גדול לכל זוג הורים, זה ניסיון מאוד גדול. כי הילדים הם הכי חמודים בעולם, הכי מתוקים בעולם, אבל גם לפעמים הכי מעצבנים בעולם. ואנחנו צריכים מאוד להיזהר ולהימנע שלא יהיה לנו שהחינוך לא יהיה עניין של כעס. לכן העבודה על מידת הכעס בחינוך הילדים זה אחד העבודות הגדולות ביותר. דבר נוסף זה לדעת ולזכור שלא לקחת ללב יתר על המידה. מדוע? כי כל ילד וילד יש לו את העולם שלו, את מה שהוא צריך לעבור. הרבה פעמים זה לאו דווקא תלוי בנו. זה נורא עלילה על בני אדם, זה גזירת הבורא של לפעמים האדם עובר מצבים עם ילדים קשים ועם ניסיונות קשים, ילדים עם בעיות מסוימות. אנחנו צריכים כמובן לעשות כל מה שביכולתנו לעזור להם ולהתפלל עליהם, אבל אנחנו בד בבד צריכים גם לזכור שיש מישהו שהוא בורא, הוא המנהיג והוא נתן לנו את הנשמה הזאת. וזה מאוד חשוב לדעת לא לקחת יתר על המידה ללב. מדוע? מכיוון שברגע שאדם לוקח יותר מדי ללב, זה מחליש את האדם מאוד, בפרט שהיצר הרע מתחיל להכניס בתוך האדם רגשות אשמה, שהוא אשם במה שקרה, האדם נחלש מאוד מזה. לכן צריך לדעת, ודאי שזה מצווה ויסוד ועבודה מאוד מאוד גדולה לחנך את הילדים, לעזור לילדים, להתפלל על הילדים, אבל בד בבד גם לזכור לא ליפול בדעתנו ממה שאנחנו עוברים בתוך ההתנסות עם הילדים.